כבשנו את אנטורה, תפסנו הרבה ערבים, אספנו אותם. גומו, קומו, הם קמו, הרג את כולם. הכפר נמחק. שאכן אמרו שהיה טבח. What happened here wasn't only pushing away the Palestinians from their village. What happened here is that they did not let the Palestinians go away just like this. They first of all killed many of them, and there was not any reason to do it. או אני או הם. מדינה לוקחים עם חרב. המדינה נתנה ככה. לא ספרתי. היה לי מקלע עם 250 כדורים. תראה, יריתי, נלחמתי כולם, לא יכול לספור. אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה. אתה מבין? אבל זה מכוער מאוד, היה לנו בחור אחד, הוא נפטר, הוא היה פרא אדם. הוא לקח פשוט מאוד ורצח אותם בתוך המכלאות. בתוך המכלאות, הם היו במכלאות, אתה יודע, חוטי ברזל כאלה, עגולים כאלה, אספו כל הגברים. הם יושבים שם, כולם, על הרצפה, ובא מישהו ולוקח תת מקלע ומתחיל להבעתי, וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה, כי זה יכול להיות סקנדל שלם.